מה היה לנו היום? בלגן, אם לא רצו לעלות אותנו לטיסה. נעלם לגילי עתיק, עקב וייס. הייעוד שלי זה ל... לא, אני רוצה להגיע ללהיות יהודי. יש פה יותר מדי קוסיות. וליאור הכיר אחת, חוזי יש. בכל מקרה, התארגנו פה על אכסניה יפה. נראה לכם אחר שיעור. אז שיהיה לילה טוב, יום ראשון בבאזל. מה באזל? הולך לציריך. יאללה, פיס. סקצ'אפ 2007. גיליז. גיליז, גיליז סקצ'אפ 2007.